ברוכה הבאה אל הסדנה אמא תגלי לי את הכל. אם את כבר כאן, זה אומר או שאת בהיריון וצפויה ללדת בקרוב, או שכבר ילדת ואז מגיע לך מזל טוב. התקופה הקרובה הולכת להיות תקופה מרגשת ומשמחת, אבל גם עמוסה ואינטנסיבית מאוד, שמלאה במגוון של תחושות והרגשות ובתנודתיות. בסדנה תלמדי איך להעניק לתינוק שלך ולך רגעים של רגיעה, תחושת ביטחון נפשית ופיזית, רגעים של חיבור דרך שימוש במוזיקה וקול. תכירי את עולמו הפנימי, תעזרי לו ולך להירגע ולהכניס רגעים איכותיים של חיבור דרך שימוש במוזיקה וקול. בסדנה הזאת את תקבלי כלים שילוו אותך גם בתקופה הקרובה וגם לאורך השנים. אני יכולה לספר שאני מקבלת הודעות מאמהות שהיו עם התינוק הראשון שלהם בסדנה שלי, והן משתפות אותי שגם אחרי הלידה השנייה הן ממשיכות להשתמש בשירים ובכלים שהם קיבלו. המעבר לשינה. ובמילים אחרות, אני הולכת לתת לכם פה טיפ שיוכל לעזור לכם עם הכניסה של התינוקות שלכם לשינה. אבל קודם קצת רקע. בחוץ הכל חשוך, עד למחר ניכנס אל המיטה. הסדנה מחולקת למנות קטנות ואכילות. אני יודעת כמה אינטנסיבית התקופה שאחרי הלידה, ובכלל תקופה עם תינוק או פעוט בבית אין זמן מיותר. אז נעים מאוד, אני מאור נאווי, ואני פסיכותרפיסטית דינמית ומתמקדת, ותרפיסטית מוסמכת במוזיקה ובקול. בשש השנים האחרונות אני מעבירה את הסדנה הזאת ממש, ופגשתי כבר מאות של דיאדות אם תינוק, אב תינוק שהגיעו לסדנה. ועכשיו הסדנה הזאת דיגיטלית, כך שאת יכולה לצפות בה מתי שאת רוצה, ומתי שנוח לך, ומתי שמסתדר.